כן, זה שוב מתנגן, זמר שיר ישן שם, שנכתב מחדש בשבילך, אשיר אותו לך, ושוב עונים כינורות, אף אני כמו מיתר, שנועד למנגינה אחת, המנגינה שלך. ישירו השמיים אהבה היא שיר לשניים, כי שירך הוא השיר שלי. את מאז ומתמיד, את אפילו בימים שכמעט נכנעת, בסופו של דבר נשארת, אפילו בימים שהכל נגמר, את תמיד נשארת את מאז ומעולם, את אפילו כשהיה קשה לזכור, בסופו של דבר את זכרת, אפילו כשגירשנו מעט את האור, בסופו של דבר את הארת את החיים שלי באור כזה שמח, שמאיר בי גם הרבה דברים טובים, בעצמי, בעצמך, עכשיו הכל סביבך מאיר. החיים שלי באור כזה שמח, שמאיר בי גם הרבה דברים טובים, בעצמי, בעצמך, עכשיו הכל סביבך מאיר. תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים, תביאו 4 אולי 5 אפילו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה ואולי בגמרא. ילדים זה שמחה, זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה ואולי בגמרא, לכו תשאלו את ה... היי! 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 תביאו 6, תביאו 7, תביאו 8 ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נחמדים, תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 1,000,000 ילדים, אלוהים כבר ייתן עשת גם כן מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, קשה לא לסבול שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא נותן כסף, כוח, ולכן הוא נותן ילדים.
עכשיו כל המשפחה תברך אתכם. מזל טוב. אושר, אהבה. שתהיו לי בריאים. 50 שנה, כל הכבוד לכם. כל הכבוד שאתם ככה ביחד. אוהב אתכם. יש לי חמה נדירה כזאת. בטח בא לבעלה ושלה לא יצר, גמלת וטובו ואלוהה כל ימי חייה. תמשיכו לחייך, לשמוח, הרבה אושר על כל הבגדים התואמים שקניתם לנו. אין כמוכם ולא יהיו כמוכם בחיים. חולה עליכם. אל תדאגו, אני עוד אסדר לכם נין קטן. אין עליכם, אין עליכם. נומרו אונו. שלוש פעמים ברה לחתני השמחה. ברה, ברה, ברה.